כאן עושים קפה עם וקום. שם את הקפה למעלה, הוא מכניס את זה פנימה. עכשיו הוא נותן למים לעלות פנימה. המים עולים פנימה. מעבד טוב טוב. עד שכל המים עולים. ברגע שכל המים עלו, נוציא מהחום, נלך את זה בצד. עכשיו בגלל שעבר נוצר וקום, נניק חזרה את הקפה למכל הזה. נעביר דרך פילטר. נוציא. נוציא.